I'm the plug burner. I'm the plug, I'm the plug. I'm the plug burner. I'm the plug, I'm the... מה קורה, הפלאג? ברוכים הבאים לעונה חמישית, פרק 30, מתחילים עם אבי מולה, עם השיר סטלנים, let's go! יס! יו, איזה כיף להיות כאן. let's go! מה ביקשנו בסך הכל? סטלנים רוצים להתמסטל, להימחק, להידבק סטיגמות על כל מי שמאשן וויד והרבה כל יום, איי איי. סטלנים כולם להתפקד עם סליף שמן בתוך הפה, מה אכפת לכולם מה אני עושה עם הוויד שלי כל יום? צורף רגבת, כמו גנג'ה פרמה אמיתית, תעיף מפה את הטבק, ג'וינט חזק דחוס, אני מבסוט לי מכל שחטה, מסריח את הבניין, שמה זה לא חשב, מה חשבת? תיתם תגיד לי איך אחר כך, שש בבוקר אני קם עם חיוך על הפרצוף, ועשר גם בכיס שיהיה לי למקרה חירום, אף פעם לא מעופף, הראש שלי עובד, לא צריך לחפש כמוני, יש מלא, איי. מי שלא מאשן היום, גברים, נשים, המדורש ירוק, שחררו, תשנו את החוק, מה ביקשנו בסך הכל? סטלנים רוצים להתמסטל, להימחק, להידבק, סתימות על כל מי שמאשן, להידבק כל יום. סטלנים כולם להתפקד, מפליף שמן בתוך הפה, מה אכפת לכולם מה אני עושה? איי, איי. היי כמו סטלן, אנשים לא ייקחו אותי ברצינות, הם לא מבינים את הווייב, ככה טוב לי ואז מעלילים עליי, שנדפקתי ובתכלס הכל דופק אצלי עדיין, גרבה, עבודה, כסף, שוב אם לא טוב לי אני מתחיל לזוז, כעס, עצבים ותסכול, סחים נשארים באותו הלופ, אין מי שלא מאשן היום, גברים, נשים, המדורש ארוך, שחררו, תשנו את החוק, מה ביקשנו בסך הכל? בוא נראה את האדם שכולם באוויר, נעשו לו רואו! סטיגמות על כל מי שמאשן וויד הרבה כל יום, איי איי. סטלנים כולם להתפקד עם סליף שמן בתוך הפה, מה אכפת לכולם מה אני עושה עם הוויד שלי כל יום? תדליק מול הבבילון, הם רק רוצים ליפול עלינו, לא סופרים אותם בשיט, למה מעניין אותם מה יש אצלי בכיס? וואלה זה מרגיש טיפשי, מלחמה של כולם תרים ומצטים, נביא כביר שנערב קצת חיוכים, עד גרבה בסוף יום כל אחד צריך, לא יעצרו אותנו כאן כדי להזכיר להם, גברים, נשים, עם דורש ירוק, שחררו, תשנו את החוק, מה ביקשנו בסך הכל? יש, יש עליכם איזה וייב, אבי מולה! ביותר, רבותיי, תעשו לו עוד פעם אחת רעש, מה דפק, הנה אבי מולה בפלאג! יס, יס. בוינה, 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 בוינה. אז למי שלא מכיר, אבי מולה, שעובד עם נגש ביטס, היית אצלנו גם בעונה השלישית, אני זוכר, תספר לנו מה איתך. אני זוכר דברים שהיו R&B, אפרו, דנסול, אתה יורה לכל הכיוונים ופוגע. כן, אחי, משתדלים לשמור על וייב, אחי. עובדים עם נגש כבר הרבה זמן, ועובדים על עוד דברים חדשים. מה בדרך בעצם? כאילו, זה יותר סינגלים, יותר אלבום? יש דיבור על אלבום, עובדים כאילו על אלבום, אבל המון סינגלים בדרך, הם מסתדלים לתת בראש. אני חושב שזה הולך לשרוף את הרחבות, עשו רעש לאבי מולה. יס, יס, יש עליכם, תודה רבה. תישאר איתנו, הולך להיות סייפר מפחיד. אני רוצה לעבור לאורח הבא, בואו נשאר רגע. פעם ראשונה בפלאג, תעשו רעש לפאגין עידו מימון! מה איתך, מה דה פאקין מימון? יאמן. תעשו לי מקום רגע, אני אשב פה, תסלחי לי. אני על כס המלכות, אני על כס המלכות. מימון, אפילו דבר אלינו רגע עם האפקט הסופר מגניב הזה. תעשו רעש עוד פעם לידו מימון, שפעם ראשונה בפלאג. מה קורה? מה קורה? אז למי שלא מבין, מה קורה פה? נכון, כדאי. אוקיי, בוא ננסה עוד פעם. עוד פעם אחת. מה נשמע? מה מצב? יס, אז למי שלא יודע איך קוראים לאפקט המגניב הזה. כן. מה, מה קורה פה? מה חיברת עליו? זה כאילו לא ברור אם זה אפקט או כלי, אבל הטוקבוקס הוא יחידה בעצם, שזה מורכבת גם מהדבר הזה שמתחבר אליו הצינור. זה מגבר שבעצם מתחבר אליו צינור, והצינור עושה פילטר למגבר. רגע, אני לא מצליח לחבר אותו. וגם אני אספר שבגדול הרקע שלך הוא אותה בא מהכלי נשיפה בעצם. כן, אני התחלתי בתור סקסופוניסט. ואני בטוח שאתה עדיין. כן. בלב ובנשמה. כן. זה איזה כאילו הייבריד, כאילו היפ-הופ מטורף. כן.
זה משהו שנבנה כזה עם השנים, כאילו יותר הצלחתי, אני מרגיש לייצר לעצמי איזשהו סגנון שהוא שלי, שיש בו גם את הכלים שאני מנגן עליהם וגם את הביטים שאני עושה, עם, עכשיו עם הרבה סימפולים ישראלים גם. לגמרי, אני אספר קצת רקע שעידו מימון עכשיו בדרך לאלבום שלישי. נכון. עבד עם כולם, הוא התחיל בתור ילד פלא, והוא עדיין נשאר מפיק פלא. תודה. ועבד עם כולם, אנציקלופדיה מטורללת של מוזיקה ישראלית, כאילו, אל תנסו אפילו להתקיל כן, אותו. כן, אני באולד סקול. ובין לבין, אני חושב שאפילו היה שיתוף פעולה קטן עם Black Eyed Peas. נכון, כן. מה קרה שם? ג'וני גולדשטיין, שהוא... אגדה. נכון. הוא מפיק ישראלי, שהוא כבר לא כל כך ישראלי, הוא ב-LA. לא ידעתי. ולא, הוא עבר, ו... הוא עובד עם וויל איי-אם בעצם, והבלק אייד פיז כבר כמה שנים, אני לא סגור בדיוק אם זה 4 או 5, אבל משהו כזה. והוא הזמין אותי לעשות טוקבוקס בשני קטעים שלהם באותו שבוע, כאילו גם בשיר של וויל איי-אם עם נייל רוג'רס, הגיטריסט של שיק משנות ה-70, שבתור ילד ממש רצתי את נייל רוג'רס, וגם שיר של בלק אייד פיז בעצם... שזה מטורף. כן. ו... וואו, וגם בארץ יצא לך להשתמש בעצם בטוקבוקס. כן, בטוקבוקס, כן, בעברית. בעברית, במה שאנחנו יצא? שיר של רן דנקר שקוראים לו מלכת הרחבה, סטטיק ובנאל, באלבום שלהם. זהו, אני זוכר, אתה יודע, תמיד אתה רואה את הפוסטים ואת הזה, כאילו כן. קשה לחבר את כל הרשימה, אבל ממש בשלב מסוים זה כבר נהיה איזה משהו שכולם רוצים אותו. כן, זה נכנס לאופנה, יוצא מהאופנה, יש מפיקים שיותר מתחברים, מפיקים שפחות מתחברים, זה סבבה, כאילו... וכשרוצים את זה, אז כאילו בדרך כלל קוראים לי, כי אין עוד מישהו כאילו שעושה את זה בארץ, לשמחתי. יש פה מונופול של גנגסטרים, חברים, תעשו רעש לעידו מימון, בבקשה. אנחנו פה בשוק האפור. אני אספר שהוא הכין לנו היום סייפר מפחיד עם הטוקבוקס, והולך להיות די מדהים. נדבר בקטנה עוד מעט על ההפקה, ונעבור לשיר הבא שלנו, ונחזור. אוקיי. כן, אתה יודע, אנחנו כולנו מוזיקאים בישראל, והפקות, ושנים, ואלבום שלישי, וממשיכים כאילו... כן, הולכים בדרך הזאת. הולכים בדרך הזאת, תספר קצת באמת על החוויה שלך, על החוויה שלך כאילו, שאתה, אתה יודע, כבר בדרך באמת לאלבום שלישי, וכל אלבום שיתופי פעולה, וואו, כאילו... אני אפילו אספר אנקדוטה קטנה, לפני שהשיר הראשון של רביד, קפה וסיגריה בגלגלץ, השיר... נכון. השיר של עידו מימון ורביד... וטונה. וטונה. מורה מחליף, כן. מורה מחליף היה בגלגלץ. זה היה כאילו הבלחות כאלה ראשונות לפני הפיצוץ הכי מטורף בעולם. של כל הסצנה בעצם. לגמרי. כן. ותמיד אתה שם צעד קדימה, ובאמת, אתה יודע, באמת, מה אנחנו עוברים פה? ספר קצת על העבודה על האלבום השלישי ועל הדרך הלא קלה שלנו בתור מוזיקאים. כן, קודם כל, אז כאילו אני אתחבר לסוף של השאלה שלך, כי אמרת, הדרך לא קלה... אז אני החלטתי שזה האלבום האחרון שאני עושה בעברית. לא, בעברית. כן, בעברית. כפיים על הסקופ, כפיים על הסקופ. כן. וכאילו, אני מרגיש שקצת קשה לי להילחם פה את המלחמה הזאת כל פעם, כי אתה עושה את זה בסופו של דבר בשביל הנשמה, כמו כולנו, ולא תמיד אפשר לחיות מזה פה, ואני מאמין שאני אמשיך לעשות כל מיני דברים בארץ ובעברית, אבל אני מכוון את עצמי לגמרי כאילו ל-LA, ו... אנחנו מאחלים לך את כל ההצלחה שבעולם, תעשו לו רעש, שייתן בראש בכל... אם מישהו יכול לעשות את זה, זה לגמרי אתה, ואני בטוח שאלבום יהיה מדהים, והכל בדרך. אני רוצה לעבור לאורחת הבאה שלנו, קוראים לה אניס, מה קורה אניס? פעם ראשונה בפלאג, יש לה שיר מדהים בהפקה של... אברי ג'י. אברי ג'י? אנחנו קודם כל נשמע את השיר, כולנו נעמוד על רגליים, ואחרי זה נשאל אותך קצת. בוא נעשה לפליי על הזה, ויאללה, מסיבה מתחילה, let's go! יודעת מה מחכה לי, אני חיה בהווה. אם יש רגע שמכה בי, כבר לא רצה לקצה. כאילו בא לי כבר לברוח, תן לי את הכוח לשחרר. יש סדר היגיון בכל דבר שמסביבי. אני תמיד בתנועה, אני בדרך אל השיא. הבנתי יש מקום לעצב, זה דבר טבעי, אבל כשהוא משתלט זה יכול להיות ארסי. בונה לי ממלכה, לא מחפש את הנסיך, פוקוס על עצמי, עוד מטרה סימן טבעי. מאפשרת לילדה שבתוכי להפיל את החומות שלי, לשבור את הסיכה. את תראי זה לא לחינם, זה חלק מהדיל. ימים סגורה בחדר, אוזניות עם לורן היל, יוצאת מגדר הרגיל, כן.
ועכשיו לא יודעת מה מחכה לי אני חיה בהווה אם יש רגש שמכה בי כבר לא רצה לקצה כאילו בא לי כבר לברוח תן לי את הכוח לשחרר אני לא בוכה לו על חלב שנשפח יניקיתי את החלב את הכל זרקתי לפח הבנתי מה זה ללמוד מהצד? עברתי גם תקופה, קצת חוויתי לבד תגיד מה הם רוצים לאן? פתאום כולם רוצים אתמול היינו בתיכון היום הכל במרוצים ככה בחיים שווה לבחור נתיב נכון והחיים הם כמו מכון אין לי מקום לתירוצים יש ימים שאין לי פנאי אולי כדאי לקום מחר ולשחרר את כל מה שמכביד עליי כבר מאוחר לא יודעת מה מחכה לי אני חיה בהווה אם יש רגש שמכה בי כבר לא רצה לקצה כאילו בא לי כבר לברוח תן לי את הכוח לשחרר לשחרר פלאק תעשו לרעש אניס! תעשי למיקרופון את מרימה לעצמי. איזה כיף, טוב, תקשיבי, עזבי אותך שאפנו עכשיו, אי אפשר להתעלם מהסימפול ששמענו ברקע. לגמרי, לגמרי. הילדה הכי יפה בגן. יוני רכטר. יוני רכטר על הקו, מיימון כבר פה, אני בטוח שמיימון שמה. יוני, תקשיב, אני צריך שתסגור לי פה פינה, יש חברה, היא צריכה את הסימפול. אמרנו הפקה של אברי ג'י, נתחיל באמת מהסימפול, כאילו, השיר התחיל מהסימפול של הילדה הכי יפה בגן. לגמרי, האמת שזה קרה, מה זה בקסם? כאילו, ישבנו כזה באולפן, ומי שמכיר כאילו את האולפן של אברי, יש לו, כן, כזה מיליון תקליטים, קירות של תקליטים, ואז פשוט כזה, אתה יודע, היה רמה לא מסודרת ליד המחשב, ומבלי להסתכל, זה לא המתוכן, הוא פשוט, כן, הוא פשוט שלף, ואז פשוט כזה, אתה יודע מה... זה הכבש ה-16, אני צודק? כן, כן. יש, תנו לו מיקרופון למיימון. יוני רכטר, כן. זה בעצם כאילו הכבש ה-16, ומתוך השירים של הכבש ה-16, מה שהרגיש הכי נכון זה הילדה הכי יפה בגן, נחלקתי לרגע, זה מנוגן או מסומפל? זה, מה זאת אומרת? זה מסומפל. זה מסומפל? הוא שם את על התקליט, אתה יודע. ניקה קצת הפסנתר, כאילו, ו... בדרך הקלאסית. בדרך הקלאסית. כן, בדרך הקלאסית, לגמרי מהפטיפה. מגניב. אז בעצם, כאילו, גם אמרת, לורן איל באוזניות, אני חושב שכאילו, נורא כיף שאת מביאה כוח R&B. כזה, תספרי רגע על הכיוון שלך, את יודעת, כולם מתכוונים, אני בין היפ-הופ לבין דאנסול, אני בין R&B לבין היפ-הופ. אז את האמת שאני לא נוטה להגדיר את עצמי בכלל, ואני עושה כל שיט שאני רוצה, כי אני חושבת שאני מביאה את הצבע שלי לכל דבר. Yes. אבל כאילו, R&B זה משהו שגדלתי עליו. אני גדלתי בבית, כאילו, הורים, אבא שלי, שר מזרחית, אני דרך, כאילו, אגב, הילדה היחידה שקיבלה את הכל, כאילו, מאבא, כאילו, אף אחד לא שר. אבא שלך זמר. אבא שלי רצה להיות זמר, הלך, כאילו, על המשפחה, בנה משפחה בסוף. אוקיי. אבל, כאילו, הוא תפס אותי ואמר לי, אני סתקשים את החלום שלי, כאילו. איזה מרגש. וכזה, אני מגבה אותך. איזה חמוד. יס, יס, אבל, כן, בן בוזוקי, כזה, יוונית ומזרחית בבית, לבן, כאילו, R&B, מהאחים שלי הגדולים, אחותי הגדולה. אז זה כאילו, R&B זה כזה צבע שלי כזה. אז אנחנו מרגישים את זה. אני בטוח שכולם זוכרים גם את השיר עם סטילה. כן. את יודעת, לפני כל ההתפוצצות ולפני הכל, ותמיד כאילו real shit, ותמיד אתה לבמה, ותמיד כאילו זה קולות... השתדלתי, זה היה תהליך, גם. וזה כיף לראות אותך סוף סוף בפרונט. כן. מה הולך לקרות? מה הצופה העתיד? וואי, אז את האמת שכאילו, אני עבדתי על המון שיט, ושמתי כאילו כל הזמן זה כזה, היה במגירה, או שלא סיימתי דברים, ודרך אגב, כאילו באמת שירים טורפים. זה השלב הכי כיף, שזה לא יוצא עדיין. אבל הבנתי שאני צריכה לה, כאילו, לדעת, כאילו, אתה יודע, לסיים דברים. כאילו, אז אני עובדת עכשיו על השיר הבא, אני אוטוטו מסיימת אותו, האמת. יס, תעשו לרעש, תעשו לרעש, מגיע לה. אז זה סינגל, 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 לבד הבא. מוזמנת אלינו כל פעם. יס. אוהבים אותך, אניס, תישארי לסייפר, אני רוצה שתשרפי שמה, הולך להיות נייס. כיף שאת פה, תעשו רעש פעם ראשונה בפלאג, אניס. אני רוצה לעבור לאורח הבא שלנו, ילד פלא מעולם הצילום, תעשו רעש לבר שבתאי. בוא, נשב, נדבר. אז ככה, אנחנו... איזה כיף שאתה פה. איזה כיף.
תוקף, אה? הוא צנוע, והוא מוכשר, והוא מדהים, ואנחנו פה הרבה פעמים, אתם יודעים, בפלאג בא לנו תמיד, נכון שאנחנו פה לשים את הראפרים והזמרים והזמרות הבאים על הבמה, נורא אכפת לנו מה קורה מאחורי הקלעים, לפעמים זה המפיקים שעושים קסמים מטורפים, והרבה פעמים זה הצלמים והדור הבא. בן כמה אתה היום? אני בן 18. אתה בן 18 ועשית דרך מטורפת. תודה. תספר לנו קודם כל איזה הופעות יצא לך לצלם בשנים האחרונות, ילד בן 18. אני אגיד לך עם מי אני עובד פשוט נראה לי. יאללה, לך על זה. אני קבוע עם יסמין מועלם, אני... וואו, לא ידעתי זה. כאילו, אני עם יסמין מועלם, עם שי ובלולו, אני עם כל הדודה גנג, עם ליעד, עם רון, עם זיו, עם דודה. דודה. כן. שזה אומר סגי גם, בטח עם כל מיני... סגי הוא אבא שלי, אבל לא באמת אבא שלי. וואלה. אני לא מתפלא, סגי הוא אבא. סגי הוא אבא. מי עוד? סוויסות ראיתי. סוויסות, נכון. ו... אתה יודע, אני מתאר לעצמי שדברים זה לא כאילו באים, דופקים בדלת, אומרים, בר שבתאי, תגיע. נכון. אתה הולך ויוזם דברים. איך? איך זה בא לידי ביטוי, היוזמה שלך, שהביא אותך באמת... אתה יודע, מההופעות היפ-הופ, כאילו, אני אומר, מהלוונטין עד, אני מנחש שיסמין מועלם קיסריה. זה חתיכת דרך להתחיל מ-A לסיים ב-B. כן. אתה יוזם, אתה הולך ופונה לאנשים, אתה אומר, היי, תראו כאילו מה אני יודע לעשות. נכון. איפה זה בא לידי ביטוי, כאילו? אני התחלתי כילד בן 13 שאוהב מוזיקה, אוהב ראפ והיפ-הופ והופעות. זה... שם הייתה הדרך שלי, באמת. וזה הגיע לאהבה שלי לצילום שלא הגיע בכלל מהמוזיקה או משהו. מהמשפחה או מאבא שלי שאלו מצלמה והביא לי, והייתי מביא איתי מצלמה להופעות, כמו כל ילד, כאילו ש... קונה כרטיס? גם קונה כרטיס? וגם מייצא להם גלריה. לגמרי. איפה היה טוויסט, כאילו? איפה פתאום הייתה הופעה שאיזו תמונה שלך, מישהו פרסם, מישהו גדול? אני זוכר שהייתי בן 14. 14? יסמין מועלם עשתה ברבי פעם ראשונה בחיים שלה, וצילמתי עם הטלפון תמונה ש... לא יודע, התחלתי לצלם בטלפון, כמו ילד, כאילו, סתם. ואמרתי, טוב, אני מראה את התמונה הזאת, אני אשלח ליסמין. באינסטגרם. באינסטגרם, יודע. שלחתי לה, העלתה. ואני כאילו, אוקיי, סבבה. קורה משהו. אנשים אוהבים את הדברים שלי, אז אני אנסה לצלם עוד טיפה, ואני אקח את המצלמה של אבא שלי. ואני אשחק עם זה קצת, והתחלתי להביא מצלמה איתי לכל מקום, והייתי כותב לכל מי שהייתי שומע, אחי. כל אמן שאני עובד איתו עד היום גם, זה אמנים שהייתי איתם. אחי, הייתי בברבי הראשון שלהם, כאילו, והייתי, אתה יודע. עשית איתם את הדרך של הקהל גדל. כן, הייתי קהל שלהם, ועכשיו אני איתם בכל מקום. מטורף. זה מאוד כיף גם, זה דבר שבשבילי הוא מאוד מרגש גם, כי, אתה יודע, זה לקרוא לך, זה חברים שלי היום, כאילו. זה החבר'ה שלי היום, בסוף. אז זה מאוד כיף. יש מישהו ספציפי שעזר לך, שממש, אתה יודע, בפן האישי? בטח. שמאחורי הקלעים, אתה ככה יכול לשתף? סגי. סגי. סגי דן. כמובן. פטרון, שאיתי בלב, אחי. ואח שלו הקטן, הראל דן. הראל. איתי, הוא חבר הכי טוב שלי, אני והוא ביחד כל יום. מרגש. עכשיו הוא בצבא וגם אם בצבא. אשכרה. טיפה נפרדנו, אבל אנחנו בסופ"שים ביחד כל הזמן. מרגש. מישהו מהאומנים שאתה איתו בקשר טוב? עם כל הדודה גנג. כל הדודה גנג? עם שי ובלולו, שהם איתי. איזה יופי. עם שוביק, כמובן. שוביק שהוא גם איתי לעד, אחי. הוא עזר לי. ריספקט לשוביק, אוהבים אותך. מסוף. איזה יופי. אגדיר, אחי. אז בעצם אנחנו באמת, עם כל הדרך שעשית, הבנתי שבסופו של דבר הכל עומד להתנקז לאיזה אירוע. אז נראה לי שזו פעם ראשונה שאפשר לדבר על זה. תספר לנו קצת מה מתוכנן. בקיץ אני עושה תערוכה מאוד גדולה של... תעשו לו רעש, פעם ראשונה, בר שבתאי. ועם כמה שזה לא יהיה צפוי, זה לא יהיה אפילו של הופעות. זה לא יהיה של הופעות בכלל, זה יהיה... זה בטח מהרגעים כאילו קטנים, זה... מאחורי הקלעים? דבר שבניתי מאפס, זה תערוכה שיקראו לה חופש. ואני מארח שם, כמו שמישהו עושה הופעה ומארח... או אלבום, או אלבום, עושה אלבום עם פיצ'רים. אז אני מארח את כל החבר'ה שלי במוזיקה, לדבר שבניתי לבד, ושאני אוכל לספר יותר, אני אספר. אבל זה הולך להיות ממש דבר שאני חלמתי עליו. שנים לעשות ארוחה כבר, והרבה זרמו איתי על זה, וגם לא רק חבר'ה מההיפ-הופ אפילו, גם חבר'ה מהמוזיקה הישראלית שעשו את הדרך הכי גדולה בעיניי, שעוד מעט, עוד מעט, עוד מעט. מרגש, אז את הארוחה הראשונה של בר שבתאי חופש בקיץ, תעשו לו רעש. שאלה אחרונה ולא קשורה, יש לנו את הצלמת האגדית שלנו, ולדה, שאיתנו... ולדה, שהיא... שאוהבים אותה, איך, ולד, איך, ולדה. זה, איך זה בשבילך עכשיו להיות פה בצד המתראיין, ודווקא שיש לנו, אתה יודע, את ולדה שמצלמת אותך. אני שמח שאחרי זה לתמות של ולדה שיצלמת אותי. מרגש, זה, מרגש. זה לא, לראות חלמתי. איך זה להיות בצד כאילו השני של העדשה, אתה גם מרגיש בנוח. אני סומך על ולדה, בטח. אני סומך על הלד, בטח.
כפיים לבלדה, כפיים לבלדה שבתאי. אוהבים את כולם. תישאר איתנו, הולך להיות כיף. אנחנו עוברים לאמן הבא שלנו שהוציא אלבום חדש, אלבום שלישי, חלוץ של אפרוביט, ואחד האנשים הכי גברים בעולם. קוראים לו דוד לב ארי, כולם על הרגליים. בואו ניתן בראש, לס גו! לא, תשים לי את הביט השני. הביט השני. מה שאתם אומרים? זה המיקרופון, סבבה. כל מי שרוצה מוזמנים להצטרף אלינו פה לבלגן. שיר הבא מוקדש לבלדה וגרישה. גם המצלמה הזאת עליי? כן? יאללה, סבבה. לאן אני מסתכל? אין לך? גם זה, גם זה. כל התשובות נכונות. ידיים באוויר. יאה. היי, בטח הם יגידו לי שאני לא היפופ. כן, בטח הם יגידו לי שאני לא היפופ. אוקיי, לס גו. היי, בטח הם יגידו לי שאני לא היפופ. יאה. אורטגה, שים לב לזה. יש בינינו טונות משקעים וזה הולך ומתגבר. תעשייה של חפצים זה רק הביט שממכר. מרוב צעצועים כבר קשה להתבגר, ומרוב העצבים התגעגעתי לאפר. הנה עוד אדם ישר שמחפש עליי טרמפ, עוד אדם ישר שרק רוצה ממני טייק. אבל כשהיה טובה נגמרת מתגלה כל הפייק. אס מודפאקה, אז אין טובות, הכל בכסף, יא מודפאקה. אין עוד אחד, תוסיף עוד אפס, יא מודפאקה. הבנת מודפאקה? פאקינג מודפאקה. מודה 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 מודה. שרפתי עוד אחד שרק יפס את לי כבוד, אבל אני לא אסיר תודה, אז שימשיך לעבוד. אוקיי, שימו לב. יש בי משהו לוחמני, מקווה שירגע, אני רואה איך זה עובד, משבשת הודעה, כמנגוד יום עובר. שוב אני נשאב לתשומת הלב, להרגשת הכוכב. אם אני לא מתנתק, אז אני מינוס אחד. משאבה האמת, אם לא אתן לה את הגב, כי קל לי לשבת על המקצב, כמו שקל לי ללכת לפון של ההאב. זה יותר מריקני, כי זה חור משולב. רב הדמיון, רב עכשיו. אני מנסה להיות טוב, אבל זה לא המצב. אני מנסה לכתוב, אבל זה לא נכתב לי. יא, דוד לב ארי! אני מנסה לכתוב, אבל זה לא נכתוב. אלבום שלישי בחוץ, לס גו! היי, בטח הם יגידו לי שאני לא היפ-הופ. וואט? קייס. בטח הם יגידו לי שאני לא היפ-הופ. אתה לא היפ-הופ. אוקיי, לס גו, ייי. בטח הם יגידו לי שאני לא היפ-הופ. אתה לא היפ-הופ. מדר פאקרס. אוקיי. שימו לב, שם זין על האלגו, רידם של המאסטר, שם דגש על כל מילה, בלוק, בסטר, כיוונת לקטינות אחי, תפדו, ראפר, ואם זאת הדרך אני אנטי פאטר, מאה על האומנות, מאה סטארטר, טיק טוק, סאקר, לא עונה לשום תווית, אפרו, ווייטר, היפ-הופ, דאנסול, רגי, ארטר. מן, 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 דיין. תעשו הרב, תעשו הרב, תעשו הרב. אני עושה את שלי, מי שיתחבר יתחבר, יום אחד זה עשי, יום אחד זה משבר, אם רציתם מקפיץ, תעבירו לאחר, אני עושה את שלי, לא ביקשתי יותר. דוד לב ארי! תודה רבה, תודה רבה. איזה מלך! יס, יאמן. קודם כל, מזל טוב על אלבום השלישי, תעשו לו רעש, גבירותיי ורבותיי. תודה רבה. אני חושב שבשנים האחרונות, כאילו, מתי יצא האלבום הראשון? 2019, 2021 אלבום השני, 24 השלישי, אתה ברן מטורף של 5 שנים, וואו. יאס, אח שלי. אני זוכר עוד בהתחלה, עבדת עם דודה, עם מי עבדת על האלבום הזה? עם שלמה רג'ה, ראפר חרדי ומפיק על. ועוד, גם עם יונתן זלצברג, וגם עם צוקוש. זהו, יצא סינגל עם צוקוש. וגם עם בחור מארצות הברית שמאוד אוהב אותי ושולח לי כל מיני... ביטים, מגניב. ויש הופעת השקה בבית היוצר. בית היוצר בשישי לשישי, יום חמישי. תכף, מה זה? תכף ומיד. יאללה, זה מדהים. תספר קצת באמת להביא את הבשורה של האפרו, כאילו, אני חושב שפיצחת את זה מאוד מאוד יפה, כאילו, עזוב אותך עכשיו שהבאת... עכשיו עשיתי... כי זה הפלאג, כי הפלאג זה היפ-הופ, הפלאג זה כביכול היפ-הופ, גם שאנחנו דאנסול, אנחנו אפרו, אנחנו הכל, אנחנו... היפ-הופ גם זה אפרו... אבל אתה יודע, אני שומע את החומרים החדשים, נורא פיצחת את זה, כאילו, איפה בתהליך, כאילו, באמת נפל האסימון של להבין, ככה אני שובר את המילים נכון שישמע אפרו בעברית. תשמע, אני אגיד לך מה, אני חושב שזה משהו שהוא מולד, כאילו, זה משהו שהוא אצלי, זה משהו ש... אבל זה שריר שעם הזמן אתה מצליח להרים משקלים כבדים יותר. אני חושב שעם הזמן פשוט יש לי הרבה אנשים שנחשפתי אליהם והם אוהבים, ולדוגמה, באלבום האחרון הבאתי מקלה. נכון. שזה משהו שעושים רק באפריקה. כאילו, לך תביא עכשיו מקלה. איזה מקלה הבאת פה? אז הבאתי איזה חבר'ה אשדודים, רשמתי וזה, חיפשתי, ועכשיו... אתה גם מאשדוד בעצם. כן, עכשיו בגלל שהשם שלי הולך לפניי כזה קצת. ברוך השם, אז כאילו הם אמרו לי, יאללה, אנחנו רוצים כאילו להיות באלבום שלך כזה. והם באו להם במסיבת השמעה, וחבר'ה בני 70-80 כאילו, שרים לי, אני באהבה סטייל, בוא בוא, כן, באלבום, כן, יאמן. ריספקט, אז איך קוראים לאלבום? תסביכי גדולה. תסביכי, למה בעצם? כמו תסביכי גדילה, טוב, אבל יש הרבה משמעות. לא, יפה, וזה גם מה שהמקלה שרה, תסביכי גדולה. תסביכי גדולה, כן. והם נהנו מהחוויה.
הם, כן, בעזרת השם גם יהיו במופע שלך. איזה כיף. אז שישי לשישי, בית היוצר, אלבום חדש, תסביכי גדולה, דוד לברי. אוהבים אותך, כל פעם שאתה פה, תישאר איתנו לסייפר. קול. ככה, אנחנו עוברים עכשיו לבטל שלנו, אני רוצה לקרוא לשני המתחרים שלנו, תעשו להם רעש, גבירותיי ורבותיי, תנו להם מיקרופונים. דקה לפני שאנחנו נשאל אתכם מה קורה איתכם, אני רוצה לספר שיש לנו פה את זה. אנחנו עושים שיתוף פעולה מאוד מאוד מגניב עם סקצ'רס, ישראל. אולי אפילו פיין, אם אתה יכול לעזור לי, תפתח, תראה לי מה קורה פה בפנים, תראה למצלמה. סקצ'רס עושים קולקציה עם סנופ דוג, שהיא די מפחידה, גם הנעליים שלי פה, לא יודע אם אתם מצליחים לקלוט אותה. תעשו רעש לסקצ'רס שעוזרים לנו היום עם הפלאג, קולקציה עם סנופ דוג, תראה להם את הקופסה המגניבה הזאת, הם עוזרים לנו עם הבטל היום. תודה לסקצ'רס, הבטל הזה בהשראתכם, אנחנו אוהבים אתכם. בואו נדבר עם המתחרים שלנו, מצד שמאל יש לנו את. אני בועדנה מ-04, בא לייצג לכל מקום. בום, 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 בום. מצד ימין יש לנו את. אפק, קריית גת, 08. על ה-08, 04. קוראים פה דברים. אני רק רוצה להגיד שאנחנו באמת פה בפלאג מנסים לקחת את הבטנים לשלב הבא ופשוט לתת בראש. החלטנו ביניכם מי הולך להתחיל? לא, לא, אני רק רוצה לציין שכולנו one love, הכל פה, הכל פה באהבה. לחיצת יד ספורטיבית. אני אחליט שאתה תתחיל. קול? אוקיי. Let's go, fine. תעשו להם רעש, בטל בפלאג, רעש! Let's go! היי! ושאתה עושה ראפ, לא עושה אותך ראפר. אתה עושה את זה לא טוב, זה עושה אותך רק חפר. פתחת את הפה והם חושבים אתה מסתלבן. KGC חזר עד אופק, איפה האלבום שלך? לא רואה אותו באופק. עזוב, לא באתי להוריד לך, לא זאת לא הגישה. יש לך אחלה ליריקה ואחלה הגשה. וגם כולנו יהודים, ישראלים אחי, כולנו אוהבים, שלנו פה בגלל סיבה. שנינו כבר עברנו קצת לילות שרק פרקנו לפתקים בגלל כלבה. שנינו מנסים להעביר את המסרים שוואלק, שנינו כבר חושבים איזו תקופה. וכן אחי, אני צעיר, ממש לא סכן השבט, לא הכי ותיק בעיר. וגם אז מה אם אתה תגיד? שהוא אפילו לא סיים תיכון ומה הוא כבר עבר. אבל אחי תמיר עמד תשעי, אני מקריית גת. גדלת על כברת, מה הקשר שלך לראפ? יודע מה זה היפ-הופ כי גדלתי עם הוושע. גדלתי על דיבור נגוע, בטל עם אורטגה. עובד על זה קשה בדרך אל ההצלחה, קווה שעוד אגיע עד אליה בבד. תעשו לו רעש! ריספקט! תעשו לו עוד רעש, אני מת על הבטל! תעשו לו רעש, תעשו, בחור נכונה. סיבוב הבא, לס גו! רעש באולפן! היי, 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 רק וואן, רק וואן, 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 על המייק, וואן, טו, זורמים על זה פרי סטייל, אוכל דותם כמו כלום, לא באתי בדיסים טיפים, זה הכיוון שלי, גבר על אמת, כותב על זה כל יום, עובד כל יום על פשן, 10 מ-10, תמיד כיוונתי את המסר, עוד לא לקחתי את השורות שלי מהחדר, גם אם נפלתי גמגמתי, אז הכל בסדר, לא בדיסים אח שלי, זורם על זה פה עד הקבר, כן. למרות שהכל קולט, אני מסתובב בעולם מלך, בתחפושת משרת לכל מקום שלא הלכתי, חזרתי תמיד לעת שהקור נפל לי לקנטים, בתוכניות מסרטט פשן שלא יגנבו גם 1,000 גנבים, 10,000 מתוך 1,000 גנבים. גם אם התבלבלתי זה בסדר, תמיד הם נותנים, הדאווי נשאר בצד והפוז הזה לא אצלי, רב משקם עצמי, עורך בנתיב, זה כבר לא מגליף שכולם פה כבר מזריקים, איך המוח שלי נדפק, הכל הזוי, בינתיים איתה ביחד הרגשתי כמו ציפור בכלוב. כן, אתה צודק, הכל פה סיטואציות, החיים האלה נראים כאילו זה אנימציות, וכולם פה מסתכלים עליי מוזר, אולי אני לא מכאן והם חושבים שאני חייזר, אז הרבה מאולתר וכל השאר מיותר, כל עוד הראש שלי מאושן בחדר אני מסודר, חדר מבורגן עבר במגירה מסודר, אני מסדר את החלומות, אז זה בפארס, בזה בפארס, זה בפארס. טוב, אימא, לה, כיף רצח. אנחנו רוצים עוד סיבוב לך. אפשר, וואלה. בא לנו עוד סיבוב? יכול לזרום? עוד סיבוב. יאללה, עוד סיבוב, חברים. אחרי זה אנחנו נחליט. אני הולך לשאול אתכם מי ניצח, ואת מימון אורח הכבוד מי ניצח, ואחרי זה נביא מי ניצח. עוד סיבוב, לס גו, ידיים באוויר. תעשו לו רעש. גו, ידיים באוויר. כן, כן, כן. גו, שיוצאת אז את ווינר, לא ידעת זה יקרה אחי, זה הכל משמיים, שום דבר לא במקרה, כי איך אתה שרה לי ווינר ומחיא לילד שעוד בתיכון, משאיר אותך במקום אחי, תרץ על הליכון, מוליך אותך אחריי כאילו שאתה הכבש, אצא מפה עם ראש מורם, אתה תצא עם כבש,
אני עובד על זה תקופה שזה מתחת לרדאר, יש עוד הרבה מה להגיד אחי, אבל זה לא נגמר. זורם פה עם אורטגה, אם כולכם האלפות אז אחי אני אומגה. אוהב אותך בועדנה יא גבר, אולי בעזרת השם גם נוציא איזה שיר אחי. תעצו לו רן! אנחנו ממשיכים, סיבוב אחרון, אנרגיות בשמיים, לס גו! בוא נסדר מה שהיה פה מקודם, זה קצת מעצבן. לס גו! גי, גי, תסתכלו למצלמה, לס גו! גי, גי, תמיד 10-10 עד האלף, שוב פעם פותח את הקצב, מגרגל את העשב, כל הפשן שלי בחדר לא נותן לי את התקן להתנהג, וחוסר סבלנות זה כבר לא בסדר, כל היום אני רק רושם על דף, אני מגלגל איפף, שוב פעם מי נעלם, לא מכיר את עצמי גם, אמרה שלי לא מבינה, על מה אני פה מדבר, מדברים עליי המון, אבל אני לא עונה, כי כל מה שמעניין אותי זה רק המוזיקה שלי, וכל הזמן הם מדברים ממנה, אני להתאגיד מי כל היום על דפים, כן, סונים דאווין, כן, אין ויאנג עליי 5 שנים, אני לא מגזים כן, כמה פלואו, כמה ריים, זה הגשה, הכל פה טייטי הם מדברים אני גבוה כמו אייפל תמיד למעלה מעל הכתב כאילו טייטל אל תפסיק על זה כאילו שאתה מסתלבט אני לא מסתלבט כותב את זה 6 שנים וזה נשמע כמו דן דן גם אם נפלתי ואמרתי פה משהו טיפה מטומטם זה לא משנה קולות הלילות שלי בלבן אז אני כל היום רושם גם אם הביט נגמר לא אכפת לי כבר מכלום זה הקפל המסודר כל הביט שלי נגמר אבל אני אותך אוהב כי פרגנת לי פה גבר אז לך גם אפרגן וואלה היי היי ריספקט אוקיי הייתי באת לי עם כל כך הרבה חיבוקים כן אני לא עושה דיסי פרגונים הכל היה על השולחן אתם חייבים להזכיר לי עוד פעם איך אמרנו השם? מי שחושב שאפק ניצח שיעשה רעש תזכיר לי את השם? אני בועדנה מי שחושב שבועדנה ניצח שיעשה רעש הבנתי פחות או יותר כל אחד מכם שיגיד לנו מיימון מי לקח אפק או בועדנה? בועדנה מי לקח אפק או בועדנה? בועדנה. מי לקח אפק או בועדנה? בועדנה. מי לקח אפק או בועדנה? אני חייבת לומר בועדנה עכשיו. לא, לא. אני שמח להגיד שהמנצח של היום זה בועדנה! כולנו ניצחנו. לחיצת יד ספורטיבית. אתם מוזמנים שניכם להיות איתנו בסייפר שלנו. כיף שאתם איתנו, חברים. תודה למאור שעוזר, תודה למלכה שעוזר מרחוק ולכל מי שעוזר בהפקה. אנחנו עוברים לסייפר סיום שלנו על ביט של מיימון. תספר לנו קצת, יש לך פה את המיקרופון. מה בחרת להביא לנו? טוב. אז קודם כל, אני שכחתי להגיד שיש לי מופע השקה ב-29 לשישי. איפה זה קורה? איפה זה קורה? זה יהיה באטלנטה עם אורחים האלבום. מעניין. מהאלבום הקודם. והסייפר, אנחנו הכנו את קליפורניה לוב. Let's go! של טופק. נכון. בואו תתפסו מיקרופון עם כל החברים. ורוצה ולבטא את הסורף לידור מים על המלאס שעומד לקרות פה עכשיו. כן, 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 כן. בואו ניתן לי. רמות שקשה לתאר, ילד אתה לא מאתגר אותי אין אף אחד לא עוצר אותי בוא ותיקח תחבר את הסרט מארץ אחרת לפרק הבא שנוחת זה לא הסרט הרעל, הסרט הנע זה הסרט על הקבינט מי שבונה, מי שבונה פה את המתח מי ששולל פה בשטח מי שמותח את הקו בין השלב אחד שאוכל לשלב המוח שבפתח הארדקור ויהי אור בא לי לתג את הדור, בא לי לשבור בא לי לקחת ביחד הפחד לשלב ההומור יו, בום לפנים גבר צא מהסרט כי הם לא מבינים, לא מבינים שזה בול המסגרת אבל יש משהו מבנים שאומר לי אחרת אני בא עם מילים וגישה ממכרת המחתרת בוערת, עכשיו זה פרק המשך כן, זה בא מלמטה, הכל מתהפך הדיבור החדש בא לכם פה עכשיו מה אם הולקח אותי לקליפורניה לב ראש! אני לא מצליח לעצור, זה לא בזרימה של הכסף אבל גם זה יעבור
אני עושה את זה נקי, חצי הכוס המלאה וזאת שמפניה איכותית, לא סל סנטימטר מסולם הערכים, גם אם כולם יסתכלו עליי כותון את הפסים. לא, אין לי, אין לי על זה יותר, בואו. אבי מולו! בראש שלי רק כסף, אומר אמת, לא מבלבל את השכל, המניה שלי עולה ולא יורדת, לקח לי זמן ועכשיו מבין את העסק, דלה דלה ביל שירד עליי כמו גשם, איי, הכל חוזר אליי כמו קשטף, כן, לא שים לב. נכסים, יש לי שותפים, רד בצפם אלי, זה מספיק, אין פה חברים, כולם נחשים, ברגיל, מחגל או שטר, שם אותו עמוק בתוך הכיס, דוד שלי אין תסביך, מחשב בראש איך להכפיל, איך להגדיל, אני לא טיפש, לא מתמכר לקש, נזהר מכל מה שנוציץ, משקיע את כל הקש, מרוצה ממה שיש, ועדיין אם זה אני חושב להכניס יותר כסף, לא מם, וכסף, יאו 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 יאו, מי זה, מי זה פיין, כן זה פיין, כן זה פיין, ישר למצלמה, השפה צפופה והלוס גם כן, המטבע התהפך, אבל את השטר אין, לא עושה שונה דברים, עזבתי מהקחתן, יש לי מה לתת ומלא, לא הכל לקחתם, כותב לפי דרישה, מרגיש כמו קרטן, מעיף בכמויות שבחיים אתם לא הכרתם, אלף כיוונים, מחלק מנות של וחד חומר מילולי, מימולי, לא רואה פה אף אחד, שם את העולם בכיס הקטן ביחד עם הפחד, ככה זה הדחף, יש לי טורבואים בתחת, פותח בין השטן הקרמה מצח צחת, הולך על חבל דק, לא משנה לי מה מתחת, איי, איי, איי. תעשו רעש לפול! אנחנו הולכים לסגור את זה עם משהו מיוחד, תעשו רעש למיימון רגע על המיקרופון! בואו קדימה. הם קוראים לי מיימון, אייקון, השדרוג לאייפון, ביטים שרוצחים אמסיס בסקיות של ניילון, וייב פה בפלאג, יו, מפצח קשיו, הפקות זהב והאלבום הופך לדיימון. מיימון, תעשו לו רעש! פעם ראשונה על המיימון. אוהבים אותך, עצור לנו את הביט בבקשה חברים, אני רוצה קודם כל להגיד תודה לאולפני טריו וגיל מהיר המדהימים שמארחים אותנו. מי עוד ייתן לנו לעשות את השטויות שלנו? אני לא יודע, אנחנו אוהבים אתכם, אתם המלכים הכי גדולים בעולם, תודה. אני רוצה להגיד תודה לכל האורחים שלנו, אני סנאק השם החומרים והשיר, אוהבים אותך. אבי מולה, מלך הדאנסו, לס גו! בר שבת הילד המלך, הבטליסטים התותחים שלנו, אנחנו אוהבים אתכם. בועדנה, ואפק. כמובן, כמובן, היין פה עולה לראש. עידו מיימון עם האלבום החדש שבדרך, אוהבים אותך. תודה לכל הצוות שלנו, תודה לפיין, תודה לבלדה שמצלמת, תודה לכל החברים, מאור שעוזר, ואנחנו היינו הפלאג, תודה עוד פעם לאולפני טריו. תודה לאורטגה. תודה ליגה. כיף פה רצח. דוד לברי שמתחבא, אז אני לא מצליח לראות אותו. אני מקווה שאתם נהנים, אנחנו מנסים לעשות את הכי הרבה כיף, אנחנו מקווים שאתם נהנים איתנו, נתראה בפרק הבא, היינו הפלאג, פיס! I'm the plug, I'm the plug, I'm the plug.